לינקולן? קלייד מקברייד, תיכנס למשרד שלי. תחליק למשרד שלי. מה קורה, לינקולן? אני אגיד לך מה קורה. אתה קורא, כוכב. החלטתי להיות המנהל שלך. אני לינקולן ראש. המנהל שמתנהל. כימי הטיפוף בארון נגמרו. בגלל שהמנהל החדש שלך קבע לך הופעה... עם מחס לדליים. מה יש לך לומר, קלייד? זה היה דלי אימונים שלך, קלייד, אבל... אוקיי. איך זה שאתה לא מתרגש מההזדמנות הזאת? אני כן מתרגש. קלייד, ראיתי את הכי המתרגש שלך בעבר, וזה משהו אחר. זה פשוט ש... מעולם לא תופפתי בפני קהל. טוב בהופעה בעוד שבועיים, והמנהל שמתנהל... יכין אותך בעזרת גישת שלושת השלבים. נתחיל איתך במקומות קטנים יותר, בתי קפה, תיאטראות, הגזע שהתיכוניסטים יושבים עליו ליד הנהר. אני לא יודע מה הם עושים שם, אבל תמיד רציתי שיהיה לי תירוץ לגלות. יודע, לינקולן, אני אוהב את ההתלהבות שלך. השלב השני? נראה לי שיש לי רק את השלב הראשון. סליחה. היי, לינק. יש שמועה שפתחת סוכנות כישרונות. אני אוהב מה שעשית עם החדר. את יודע, להקת האבות מחפשת מנהל שיקח אותנו לשלב הבא. אנחנו עומדים להפתיע עם האלבום החדש שלנו, להקת האבות, שער האבות. שירים מפורסמים שכתבו אבות מפורסמים. אנחנו מכוונים לקליינטים יותר ייחודיים. או, טוב, יש לנו ייחוד. שמעת על וסטים תואמים? נשמע מעולה. למה שלא תצא ותדבר עם העוזרת שלי? ברור, ברור. עכשיו? כן, החוצה. אוקיי, כן, אין בעיה. את דלת. מה אתה אומר, קלייד? לרשום אותך לכוכב הבא? בסגנון מחסלי הדליים? תקבע לי הופעות אימון? בטח! ויש לי שבועיים להתכונן. קלייד, מותיק. בוא נלך על זה. אני מכניס את הדמו שלנו מתחת לדלת, אוקיי? הנה! וואו!